אנחנו בפרשת וישלח. בפתח הדברים אני רוצה להקדיש את השיעור לעילוי נשמת אסתר לסר, אסתי לסר, שהיא תושבת פה היישוב, שאנחנו עכשיו זה היום השביעי, קמו מהשבעה היום, ואישה חשובה עם משפחה, עם שורשים גדולים נטועים בארץ ישראל, ירושלמים, ועם מעמודי התווך של היישוב, זכתה גם להעמיד משפחה מבורכת ולהעמיד דורות וענפים ופירות ופרי פירות משמעותיים. אישה חשובה, יודעת נגן, יודעת להביע, יודעת לשיר, יודעת להתבטא, יודעת חיה, אבל חייה היו המנגינה בעצמם, איך שהיא חיה, ואני רוצה להקדיש את השיעור הזה לעילוי נשמתה. אני אתחיל את השיעור בגלל זה לא מתחילת הפרשה, אלא מהאמצע שלה, כי בפרשת שבוע שלנו אנחנו קוראים על שתיים מתוך האימהות שלנו שנפטרו. אחד זה רבקה, שכתובה רק ברמז הפטירה שלה בפרשה, ורחל כתובה במפורש, ויש איזושהי נקודה משותפת שאפשר ללמוד מהפסוקים על האימהות שלנו, ובכלל על ימיהם ותפקידיהם של צדיקים. אז אני אתחיל מתחילת פרק למדהי, זה אחרי שיעקב מתמודד עם עשיו, אחרי שכבר המלאך קורא לו, מגלה ששמו יהיה ישראל, אחרי כל מעשה דינה בשכם, יעקב מגיע לבית אל. ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. ההתחלה זה קריאה של הקדוש ברוך הוא, יש לך נדר, צריך להשלים את המעגל. לפני 22 שנה אתה היית בבית אל, אמא שלך שלחה אותך לצאת לארם נהריים, הימים האחדים התארכו, ועכשיו צריך לסגור את המעגל ולחזור. נדרת נדר לקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יהיה לך לאלוקים, והאבן הזאת תהיה מצבה, תהיה בית אלוקים. אז הקדוש ברוך הוא אומר, קום עלי בית אל ושב שם ועשה שם מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. הערה, שלוש פעמים אנחנו נראה כאן בפסוקים, כל פעם הגדרה אחרת למי, למען מה, מי זה הגדרה של הקדוש ברוך הוא שאליו עושים את המזבח הזה. אז ההגדרה הראשונה זה לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. ויאמר יעקב אל ביתו ואל כל אשר עמו, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם ויתהרו והחליפו שמלותיכם, ונקומה ונעלה בית אל ואעשה שם מזבח למי? לאל העונה אותי ביום צרתי ויהי עמדי בדרך אשר הלכתי. הקדוש ברוך הוא אמר, עשה מזבח לאל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך, אבל יעקב שומע בתוך הדברים של הקדוש ברוך הוא, לאל הנראה אליך, שזה לא רק נראה אליך שמה בבורכך מפני עשיו אחיך, אלא ההתגלות הזאת של הקדוש ברוך הוא, היא כוללת אחר כך את כל מה שיהיה. לאל העונה אותי ביום צרתי, ויעמדי בדרך אשר הלכתי. ויש כאן אולי השינוי הזה של יעקב מהאמירה האלוקית, איך שהוא מתרגם את זה לבני משפחתו, היא אולי גם הסבר וטעם למה הוא מבקש מהם, הסירו את אלוהי הנכר אשר בתוככם ויתהרו והחליפו שמלותיכם. למה? כי אנחנו עובדים את הקדוש ברוך הוא, לאל העונה אותי ביום צרתי ויעמדי בדרך אשר הלכתי. אז ההדגשה הזאת היא באה כדי להסיר כל נקודה של עבודה זרה. הקדוש ברוך הוא גם בפסוק הראשון אמר לו, ויאמר אלוהים אל יעקב, קום עלי בית אל ושב שם. המפרשים עומדים על זה, בשב שם אנחנו לא יודעים שהוא היה שם יותר מדי זמן. אז מה זה השב שם? אז הרמב"ן בפירוש הראשון אומר, כן, הוא היה שם יותר זמן מן הרגיל, למרות שזה באמת, באמת ימים אחדים משהו נמצא שם, אבל בפירוש השני מפרש הרמב"ן, או שיהיה ונקומה ונעלה בית אל,
שב שם לפנות מחשבתו לדבקה באל. השב שם זה לא עניין של זמן, אלא נחת. כמו שאדם שהולך לתפילה, אז הוא, חסידים הראשונים, מקדימים שעה אחת קודם התפילה. יש כאן מפגש גדול גדול מאוד שהוא יהיה היסוד של בית המקדש, אז ושב שם ועשה מזבח לאל הנראה אליך, לפנות מחשבתו לדבקה באל. ויתנו אל יעקב את כל אלוהי הנכר אשר בידם ואת הנזמים אשר באוזניהם, ויתמול אותם יעקב תחת האלה אשר עם שכם. ויסהו ויחיטת אלוהים על ההרים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. אני תמיד אומר את הפסוק הזה, מיד אחרי שאני גומר את תפילת הדרך, שאנחנו שנמצאים פה באזור של אלון מורה, אנחנו יוצאים פה מהיישוב, ראוי שלבידי הפסוק כל כך מתאים, ויסהו ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם ולא רדפו אחרי בני יעקב. ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען, היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו. למה צריך לכתוב הוא וכל העם אשר עמו? יש לנו כלל, תמיד התורה תכתוב לשון של וכל העם אשר איתו וכל האנשים, זה סיבה להגיד ש היה יכול להיות, או בהחלט יכל להיות מצב כזה שלא כולם יעלו, ורוצים להשמיע לנו שכן כולם עלו. אז למה פה זה כל כך חשוב להשמיע לנו? כי לא לחינם כתוב, ויהי חיטת אלוהים על הערים אשר סביבותיהם, ולא רדפו אחרי בני יעקב. יעקב בפרשת ויחי הנכרה, אשר לקחתי מיד האמורי, בחרבי ובקשתי, והרמב"ן מביא מדרש, רש"י כבר מביא שם, על הפסוק, שהיו מלחמות גדולות, יעקב חשש, שהוא יתגרו ותהיה מלחמה, ואכן היו מלחמות, אבל יעקב יצא בחרבו ובקשתו, ולכן הפסוק פה אומר לא נפקד איש. זה לכן כתוב את הלשון הזאת, וכל העם אשר עמו. והנה אנחנו מתקרבים, ויעקב מגיע לבית אל, ואיבן שם אחרי ההכנה, קודם כל להוציא את העבודה זרה, להוציא כל דבר שהוא רע, כי ניגשים פה לבית אל, ליסוד בית המקדש. אחר כך שב שם, אמרנו שעה אחת קודם התפילה, מתכוננים. ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוהים בבורכו מפני אחיו. כבר לשון שלישית, בהתחלה זה לאל, הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך, אחר כך זה לאל העונה אותי ביום צרתי ואי עמדי בדרך אשר הלכתי, ופה לשון שלישית, כי שם נגלו אליו האלוהים בבורכו מפני אחיו. לשון כבר יותר גדולה של נגלו, שאם אולי אם בניית המזבח כבר הוא יכול לדבר על גילוי של שם השם. ואז פסוק מפתיע, ותמות דבורה מנקת רבקה ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון ויקרא שמו אלון בחוט. הפסוק מפתיע בשתיים. א', בשביל מה צריך לכתוב לנו שבאותו רגע מתה דבורה מנקת רבקה. לא שמענו עד עכשיו על דבורה בכלל. ועכשיו צריך לציין לנו שמתה דבורה מנקת רבקה. והיא נקברה, ובדיוק איפה הציון שלה? ומי זאת האישה הזאת? את לאה, לאה לא מוזכרת פטירתה בכלל בתורה. אנחנו יודעים בכלל שנקברה במערת המכפלה, כי יעקב בסוף ימיו יגיד לבניו שמה קברתי את לאה. אבל חוץ מזה אנחנו לא יודעים, לא יודעים גם מתי, המפרשים מתלבטים, האם שיעקב ירד למצרים לאה הייתה קיימת, לא הייתה קיימת. לא ידוע, יש לנו בחלום של יוסף שהוא אומר, השמש והירח, רחל מתה, אז מי זה שמה הירח, מי זאת הירח הזאת? אבל אין לנו ידיעה מתי מתה לאה. רבקה גם לא כתוב לנו במפורש, ופתאום זכתה זאתי הדבורה מנקת רבקה שהתורה תכתוב אותה. אז זה פלא אחד. לא רק תכתוב אותה ורואים שמתייחסים אליה, יש כאן מקום הקבורה שלה הוא מקום חשוב. הנקודה השנייה זה לראות את הפסוקים ברצף. מתי היא מתה? ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל כי שם נגלו אליו האלוהים בבורכו מפני אחיו. יעקב בונה את המזבח, דבורה מנקת רבקה מתה, ומה הפסוק הבא? וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו, ויאמר לו, אלוהים שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב,
כי אם ישראל יהיה שמך ויקרא את שמו ישראל. בין בניית המזבח להתגלות של הקדוש ברוך הוא עליו והברכה, שמך יעקב לא יקרא עוד שמך כי אם ישראל יקרא את שמך, בדיוק על השבריר שנייה הזה של בין בניית המזבח לבין האמירה האלוקית, מושחל הפסוק הזה ותעמוד שם דבורה מנקת רבקה. פלא. רש"י כותב לנו, ותעמוד דבורה, מה עניין דבורה בבית יעקב, אלא לפי שאמרה רבקה ליעקב ושלחתי ולקחתי חמישם, שלחה דבורה אצלו לפדן הנערם לצאת משם, ומתה בדרך. מדברי רבי משה הדרשן למדתיה. שזה הייתה אישה שרבקה שולחת אותה להביא את... להחזיר את יעקב. כן, האם זו זאתי שעוד מנקת רבקה, עוד מבוגרת, צריכה להיות הרבה יותר מבוגרת ממנה, ואנחנו צריכים להיות כבר בהמון שנים. בואו נראה עוד יותר לאט לאט, זה ככה רש"י מגלה לנו. מתחת לבית אל, העיר יושבת בהר ונקברה ברגלי ההר, תחת האלון בשיפולי המישור, משיירה שהיה מישור מלמעלה בשיפוע ההר והקבורה מלמטה, ואגדה, עכשיו פה יש כאן משהו אחר, אלון זה לא מישור, אגדה נתבשר שם באבל שני, שהוגד לו על אמו שמתה, ואלון בלשון יווני, אבל. זאת אומרת, אנחנו עכשיו קצת מתחילים לגלות, דבורה מנקת רבקה מגלה או מסתירה שהיה כאן מישהי אחרת שנפטרה. ומי זאת? רבקה אימנו. ואלון זה לשון אבל. ואז נשאל, אז למה התורה צריכה לכתוב את זה בצורה כזאת מסורבלת, שדרך דבורה מנקת רבקה אנחנו נבין שרבקה מתה? אז רש"י ממשיך. ולפיכך העלימו את יום מותה, שלא ייכללו הבריות קרס שיצא ממנו עשיו. ואף הכתוב לא פרסמה, בגלל שיש את עשיו בשטח, לא רצו שיכללו, שזה לא כבוד לרבקה, אז העלימו את פטירתה. זה לא מספק. באמת ככה, בגלל שהיא הולידה, מה זאת אומרת, היא כללו קרס, ויש את שרה שיש את ישמעאל ממנה. שואל הרמב"ן. קרס שיצא ממנה עשיו, או שואל הרמב"ן כמה שאלות. הנה גם מיטת לאה לא יזכיר. אם באמת הכתוב לא יזכיר את מיטת רבקה, בגלל שהיא הולידה את עשיו, ושלא יכללו את הקרס שהולידה את עשיו, אז למה לא הזכירה כתוב את לאה? לכן אומר הרמב"ן, נכון, התורה לא צריכה להזכיר כל אחד שנפטר, אבל זה שהתורה הזכירה פה ברמז, זאת אומרת, אם כבר את מזכירה, אז תזכירי כמו שצריך. למה פה זה כתוב ברמז, זה סימן שיש כאן איזה נקודה. אבל מה פה העניין שיקללו את הקרס שיצא ממנה עשיו? קודם כל אני אגיד משפט, קודם כל, למה, איך הרגשה, למה באמת התורה כותבת את זה שרבקה מתה על ידי זה שדבורה מנקת רבקה, אפשר להקשיב לזה. דבורה היא המנקת של רבקה, אז ברגע שהמנקת נפטרת, אז הבן מת, לא לחינם גם כתוב את התואר הזה מנקת, זאת אומרת החמצן של רבקה, מי שמחיה אותה נפטר, אז ממילא רבקה מתה, תבין לבד. ולא כתוב, הכתוב חיסה על פטירתה. בוא נראה למה הכתוב חיסה, יש כאן שני מדרשים. מה לדעתכם היה היחס של עשיו לרבקה? לא כתוב לנו. רבקה פה סדרה את כל הברכות ליעקב, אחר כך היא שולחת את יעקב מפני עשיו אחיו,
אז מה עשיו חושב על אמא שלו? זה תמיד שאלה כזאת, תמיד מסקרן לדעת. מה ישמעאל חשב על אברהם אבינו אחרי שהוא גירש אותו ואת הגר אמו? אבל אברהם אנחנו יודעים גם רק לפי המדרש, שאחר כך בעקדת יצחק, שני נערב אמו, אז אליעזר וישמעאל. זאת אומרת, הוא חוזר. ישמעאל חוזר. ומה עם עשיו? אז תראו פה משהו שהתורה, בתורה לא כתוב, במדרש כתוב. אבל ייתכן לומר שלא היה לה כבוד במיטתה. כי יעקב, אומר הרמב"ן, איננו שם. בואו נתאר את הלוויה של רבקה. יעקב איננו שם. ועשיו שונא אותה ולא יבוא שמה. ויצחק כהו עיניו ואינו יוצא מביתו, ולכן לא רצה הכתוב להזכיר שיקברו הבני חטא. הייתה ללוויה של ביזיון. למה? הלוויה. כי יעקב עוד לא הגיע. עשיו, אומר המדרש, אומר הרמב"ן, שונא את אמו ולא מגיע. ויצחק כהו עיניו ולא יוצא מביתו. אז מי קבר אותה? בני חטא. אז מצד אחד צריך מאוד לכתוב את המיטה של רבקה, ועוד אנחנו נראה למה צריך לכתוב. מצד שני, אי אפשר לכתוב את זה במפורש, כי הייתה לה קבורה שלא ראויה לה. זה מדרש אחד. המדרש השני אומר, לא, עשיו דווקא כן רצה לבוא ללוויה, וזה בדיוק הסיבה שקברו אותו מהר לפני שעשיו יגיע. וכעניין הזה אומר הרמב"ן, מצאתי באלה הדברים. רבה, אמרו, אתה מוצא כשמתה רבקה, אמרו, מי יפוק כמה? מי יצא לפניה? אברהם מת, יצחק יושב בבית ועיניו כהות, יעקב הלך לו לפדן ארם. יפוק עשיו, רשיע, כמה? מה, עשיו הרשע יבוא עכשיו, הוא יהיה היחיד בלוויה, ויגידו כולם, זאת האישה שהעניקה את העשיו הזה? מה עשו? הוציאו מיטתה בלילה. קברו אותה מהר בחיפזון בלילה. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, לפי שהוציאו מיטתה בלילה, לא פירשו הכתובים מיטתה, אלא מן הצד. עד דאוד הכתיב, ויקרא שמו אלון בחוט, שתי בחיות. אחת על רבקה, אבל אחת על רבקה בעצמה. אז פה אנחנו יודעים כבר עכשיו שהכתוב כותב את זה פה, בגלל שהוא רומז על רבקה, ואנחנו מבינים למה הכתוב כבר לא יכל לכתוב את זה במפורש. עכשיו נשאר לנו לברר למה זה כתוב בדיוק בין בניית המזבח לבין מה שהקדוש ברוך הוא מתגלה ליעקב, אומר לו שמך יעקב לא יקרא שמך יעקב, כי מישראל יקרא שמך. אז רש"י עונה לנו על זה. רש"י אומר, וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו, ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב לא יקרא שמך עוד יעקב, כי מישראל יהיה שמך, ויקרא את שמו ישראל. ויאמר לו אלוהים, אני אל שדי פרהו, וגוי וכעל גויים יהיה ממך, ומלאכים מחלציך יצאו. אומר רש"י, ויברך אותו, ברכת אבלים. הברכה, כל הברכה שהקדוש ברוך הוא נותן פה ליעקב, היא בגדר ברכת אבלים. קראנו כבר בספר בראשית, כבר במות אברהם, שהקדוש ברוך הוא מתגלה ליצחק, גם כן הוא כבר, מה הקדוש ברוך הוא מנחם אבלים, איפה אתה מנחם אבלים? הקדוש ברוך הוא מבקר חולים, הקדוש ברוך הוא מתיר אסורי, הקדוש ברוך הוא גם כן מה שהוא עושה, הוא מנחם אבלים. איפה קראנו את זה? בפרשת חיי שרה, כשאברהם נפטר, ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, וישב יצחק עם באר לחי רועי, אומר רש"י, ויהי אחרי מות אברהם, נחמות תנחומי אבלים. אפשר ללמוד עם פה הלכה. קודם כל, כשאדם מנחם אבלים, מה הוא בדיוק עושה? או איך הקדוש ברוך הוא מנחם אבלים, שגם אנחנו נלמד איך לנחם אבלים. הקדוש ברוך הוא בניחום אבלים מברך. ויהי אחרי מות אברהם, ויברך אלוהים את יצחק בנו, רש"י אומר, תנחומי אבלים. עכשיו אנחנו בפרשת שבוע שלנו, וירא אלוהים אל יעקב עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו, ורש"י אומר, ויברך אותו, ברכת אבלים. ככה רש"י קורא לזה. מה למדנו מפה?
דווקא בשעה שיש צער, יש חוסר גדול, רבקה אימנו מתה באותה שנייה ממש, וזרח השמש ובא השמש. הקדוש ברוך הוא מזריק כוחות חדשים ליעקב אבינו. תוך, זה הברכה של התנחומי האבלים. אתה תעמוד תחת אמא, ועכשיו ישראל יקרא שמך. התזוזה הזאת, החוסר הזה, הוא איזושהי נקודה שהיא תצמיח עכשיו כוחות, או יש פוטנציאל עכשיו להצמחת כוחות גדולים. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, בצורה כזאת של זרח השמש ובא השמש. וכאילו צריכה, כביכול, קשה לי להגיד את הדברים האלה, רבקה צריכה למות כדי שישראל יעקב יקרא, שישראל יקרא שמך. זה חריף, אבל ככה זה המנגינה של הפסוקים. נגיד את זה יותר מתון, כשהיא נפטרת יש עכשיו, קורה משהו ליעקב שעכשיו אפשר לתת לו, יש איזה מפגש עם הקדוש ברוך הוא גם בניחוי מבלים, יש איזה השראת שכינה שאישה כזאת גדולה מתה, אז הקדוש ברוך הוא נמצא, כשהקדוש ברוך הוא נמצא אז יש ברכה. ולפעמים, כן? מה? מה עניין החוסר הזה? החוסר, החוסר זה אולי, אם לתרגם את זה, אנחנו תמיד, אנחנו יודעים, הרב כותב לנו שיש מלחמות בעולם, צפה לכל משיח, שיש, הקדוש ברוך הוא ככה בורא את זה, יש איזה שבר, יש איזה מלחמה, זה צריך, זה צומח מאיזה נקודות כאלה של חוסר. חוסר שהוא השלמה, שהוא חוסר שהוא השלמה, וככה יש גלגל בעולם. עכשיו, ואם לא נראה את זה רק בתורת הערה, אני אומר, זה באמת נראה ככה, רשום, ויברך אותו ברכת אבלים, הרי אנחנו מחכים כבר לישראל הזה כל כך הרבה, זה כל הציפייה מיעקב להגיע לשם ישראל, ופה זה נראה כאילו דרך אגב, נו, אם כבר הקדוש ברוך הוא הגיע לברכת אבלים, נו, כבר נברך אותו שישראל יקרא שמך. זה ודאי לא יכול להיות שזה הכוונה. זה ברור שזה, ככה זה צריך להופיע. עכשיו בוא נראה עוד יותר מזה. אמרנו, מתי הכתוב אומר שהיא מתה? הוא בנה את המזבח, בתם עוד דבורה מנקת רבקה, עכשיו יש את הברכה אותי, לא יעקב יקרא שמך, כי אם ישראל יקרא שמך. זאת אומרת, שהיא מתה על השנייה, בשבריר השנייה. יעקב אבינו בונה את המזבח, בשנייה שהוא גומר לבנות המזבח, והקדוש ברוך הוא עומד להתגלות אליו, רבקה מתה. בין זה לזה, על השנייה. למה? אצל הצדיקים זה מכוון. הם ממלאים את ימיהם, ויש משהו בין בניית המזבח לבין הקריאה של הקדוש, בהתגלות של הקדוש ברוך הוא, שהיא יכולה למסור את, להשלים את ימיה, את תפקידה בעולם הזה. אז עכשיו ראינו את זה, את הצעד, כי עכשיו צריך שיעקב יקרא ישראל, אז היא צריכה כאילו למסור את נפשה עכשיו, כדי שיעקב יקרא ישראל, וזה יבוא דרך ברכת האבלים. אבל באופן פשוט יש סיבה מאוד מאוד מדויקת למה היא מתה בדיוק ברגע הזאת. היא שלחה את יעקב אבינו למסע ארוך. היא קראה לזה ימים אחדים, זה יתארך 22 שנה, ויעקב מגיע אחרי כל מה שעובר עליו, מגיע לנקודה שממנה הוא יצא. רבקה חיה ותחיה עד שהוא יגיע לנקודה הזאת. היא שלחה אותו, היא רוצה שהפיקדון שהיא נתנה יחזור. על השנייה שהוא הגיע לנקודה ובנה את המזבח, באותה שנייה רבקה סיימה את תפקידה בעולם. את השליחות שלה. הבן חזר למקומו. הושלמו הדברים, היא מוסרת את נשמתה לשמיים. לנו
שאנחנו חיים ככה ב, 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 בהרגשות שלנו ובתרבות שלנו, נורא היינו רוצים. כמה חסר מאיפה מבית אל לקריית ארבע, שם יצחק יהיה. שם, ורבקה מן הסתם גם הייתה שם. אז כמה זמן זה? יש יום, יום וחצי. היא לא, לא, לא היה את המפגש הזה, לא היה את החיבוק הזה של האמא של הנה יעקב הגיע. לא זכתה, לא זכינו. חסר, חסר לנו, כי אנחנו רוצים לראות איזה מין תמונה שלמה שהנה הבן שב הביתה ולראות את ההתקשרות הזאת עוד פעם. אבל אצל מחנכים אותנו ככה, רבקה היא לא חיה בשביל נוסטלגיה. רבקה חיה בשביל תפקיד. חז"ל אומרים, יודע השם ימי תמימים, נחלתם לעולם תהיה. הקדוש ברוך הוא יודע את ימיהם של צדיקים. יש להם תפקיד בעולם הזה. הם לא חיים רגע לחינם. ואצל רבקה היא מילאה את התפקיד, ואיבן שם מזבח, ותמו דבורה מנקת רבקה, ותבין לבד שרבקה מתה מזה. עכשיו, ויאמר לאלוהים, לא יעקב, לא, שמך יעקב לא יקרא שמך עוד יעקב, כי מישראל יקרא שמך. לימוד גדול כזה של אנחנו חיים תפקידים, חיים, חיים של שליחות, חיים של מלאכים נקראים שליחים, יש לנו תפקיד בעולם. זו האימא הראשונה, וזה שאנחנו קוראים על פטירתה בפרשת שבוע שלנו, וזה המסר וזה התובנה. האימא השנייה שאנחנו קוראים על פטירתה זה כמובן רחל, אבל בוא נשלים את הפסוקים. ויאמר לו אלוהים, שמך יעקב לא יקרא שמך עוד יעקב, כי ישראל ישמך ויקרא שמו ישראל. זה לא יבוא אליך, עד עכשיו זה בא בעקבה, במערב, במרמה. עכשיו זה לשון שר, לשון שר ונגיד. אולי נגלוש פסוקים ככה בתחילת הפרשה. יעקב, שהוא פוגש את עשיו, אז הוא אומר לו, קח את ברכתי. איזה פסוק? ויאמר יעקב, אל נא אם לא מצאתי חן בעיניך, אבל איפה כתוב ברכתי, אני מחפש את ברכתי. הנה זה לא, אז סליחה, זה לפני זה. ויאמר, מי לך כל המחנה הזה אשר פגשתי? ויאמר, למצוא חן בעיני אדוני. הוא שואל שאלות, מי זה המחנה? למצוא חן בעיני אדוני. ויאמר עשיו, יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. מה רש"י כותב על זה? כאן הודה לו על הברכות. יהי לך אשר לך, כאן הודה עשיו ליעקב על הברכות. ויאמר יעקב, אנא אם לא מצאתי חן בעיניך ולקחת מנחתי מידי, כי על כן ראיתי פניך קירות פני אלוהים. רש"י אומר, אל נא תאמר כן. אני רוצה שתיקח את מנחתי. קח נא את ברכתי אשר עובד לך, כי חנן אלוהים וכי יש לי קול ויבצר בו ויקח. זה נשמע ככה, קח נא את ברכתי. רק רגע, הוא הודה לו על הברכות. זאת אומרת, תשמע, אני כבר מקבל את הברכות האלה בשם של ישראל, לא בשם של יעקב. אתה קח נא את ברכתי. אני כבר מגיע אליהם, לא בצורה, הברכות עכשיו כבר לא מגיעות לי בצורה כזאת שעשיתי איזה תרגיל ומגיעים לי בעקבה. עכשיו הכל בא מאיזה נקודה כזאת של ישראל. ככה ישראל צומח, עם ישראל צומח. בהתחלה זה בא בדרך של עקב ואחר כך זה צומח לשם של ישראל. ויאמר לאלוהים, אני אל שדי פרעו וגוי וקהל גויים יהיו ממך, יהיה ממך מלאכים מחלציך יצאו. יש כאן רמז שעוד יהיה
המשך עוד פרעובה ליעקב, ועוד לא היה לו אחר כך פרעובה, זה רק בנימין, זה רמז למה שיעקב אחר כך בסוף ידע לתת ליוסף, לפצל את יוסף לאפרים ומנשה, זה הפסוק הזה, ממנו ילמד לעשות אותם כראובן ושמעון. ואת הארץ אשר נתתי לאברהם ונצחק לך, אתן לה ולזרעך אחריך אתן את הארץ, ויעל מעליו אלוהים במקום אשר דיבר איתו, רש"י כותב, לא ידעתי מה מלמדנו, הבן אומר, היה פה השראת שכינה ממש. ויצב יעקב מצבה במקום אשר דיבר איתו מצבת אבן, ויסך עליה נסך ויצוק עליה שמן. ויקרא יעקב את שם המקום אשר דיבר איתו שם אלוהים בית אל. ואנחנו ממשיכים, ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת הארץ לבוא אפרתה, אנחנו מתקדמים למיטתה של רחל. ותלד רחל ותיקש בלידתה. אנחנו כמובן כל הזמן על ציר 60, בפרשת שבוע שלנו. אלון מורה, בית אל, עכשיו צומת גוש עציון אנחנו. ויסעו מבית אל, ויהי עוד כברת ארץ לבוא אפרתה, ותלד רחל ותיקש בלידתה. ויהי בהקשותה בלידתה, ותאמר לה המיילדת, אל תראי כי גם זה לך בן. ויהי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. ותמות רחל ותיקבר בדרך אפרתה היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. אני יש לי הרגשה חזקה, אבל אני לא יודע לפתח אותה, או מה זה אומר. תראו, זה ממש פרשה סמוכה לפרשה, וזה פתאום נגנה. הוא בונה שתי מצבות בבת אחת. כתוב כאילו, הדגש, בהתחלה הוא בנה מצבה בבית אל, ועכשיו הוא בונה מצבה לרחל. זה נשמע כאילו שזה שייך לאותו עניין, או לאותה מנגינה. תורה צריכה לכתוב שהוא כתב לה, שהוא עשה לה מצבת קבורת רחל, ולכתוב את המילה עד היום. מה זה בא להגיד? אבל זה נשמע שזה המשך לאותה מצבה. מה אנחנו עכשיו נראה פה על מיטת רחל? ראינו את מיטת רבקה. רחל, זה נשמע אסון גדול, כמובן, היא מתה בלידתה של, בלידתו של בנימין. ההסתכלות הפשוטה היא שוודאי שהיא הייתה יכולה לחיות הרבה חיים גדולים, לפי חז"ל היא הייתה צעירה מאוד, זה קשור קצת במדרשים, בנות כמה הם היו לאה ורחל, מתי הם נולדו, זה לא כתוב במפורש. אבל יש לפי החשבון סדר עולם רבא בגיל 36, יוצא החשבון למה בגיל 36, כי המדרש אומר שהם נולדו, הם נולדו בשעת הברכה של יצחק ליעקב. בשעת הברכה של יצחק ליעקב הם נולדו. אז בואו ניקח, נעשה חשבון מהר, אז אחר כך יש לנו, אם הם נולדו אז, יש לנו 14 שנה שיעקב בבית מדרשו של עבר, ואחר כך נוסיף לזה עוד 22 שנה, אז 14 ועוד 22, 36, זה החשבון. כך אומר הסדר עולם רבה, צעירה. מה, אסון גדול, כמובן. מצד שני, אחרי שראינו את היסוד הזה עם רבקה, אפשר להסתכל על הדברים בצורה אחרת. אחרי שזה קרה, לרחל היה תפקיד בעולם. האימהות שלנו חיות תפקיד. התפקיד שלה היה להעמיד את הבן ה-12 של שבטי יה. בשנייה שהיא מילאה את התפקיד הזה של לדת בנימין, העמדה של העמוד ה-12, היא גמרה את תפקידה בעולם. היא לא חיה עוד רגע מיותר. אנחנו רוצים עוד פעם את הרגש, כמו שאנחנו רוצים שרבקה תחבק את יעקב, אנחנו רוצים שהיא תגדל את הילד הזה ותזכה לשמוח איתו אבל באימהות יש תפקיד. אנחנו לעיני בשר שלנו היינו מייעדים לה עוד הרבה תפקידים, אבל עכשיו שהיא נפטרה, למדנו מזה שזה היה התפקיד שלה, והיא מצטה ועשתה את תפקידה בעולם. אותו יסוד בדיוק. רבקה ורחל בפרשת שבוע שלנו עם אותו מסר שמדוקדק מאוד בפסוקים. נגיד משהו לבנימין, שיטת רש"י שנקרא שמו בנימין, כי ימין זה לשון של דרום. הן התימנים ימנים, כי תימן זה בדרום, תימן
תימן, ימן זה בדרום, בצפון, כי הפנים הם תמיד כלפי מזרח, אז יד ימין היא היד, היד שהיא כלפי דרום. ארם נהריים, באופן פשוט, ארם נהריים נמצאת בטורקיה, וכל הבנים נולדו בצד הצפוני, ובנימין, ארץ ישראל דרומית להם, ולכן הוא נקרא בן ימין, בן דרום. זה שיטת רש"י. אבל זה לא רק בין דרום טכנית, אלא בעיון רוצה להגיד משהו עכשיו. כמובן, הקומה השנייה הוא בין ארץ ישראל. יש כאן, אחד מהשבטים שלנו, הלא דבר צריך להיות שבנימין, הנשמה שלא צריכה להיות בארץ ישראל. כמו שיש לנו איזה יצחק שהוא עולה תמימה ולא יוצא מחוץ לארץ, בנימין, שאחר כך בית המקדש יהיה בחלקו, הוא מין גם איזו עולה תמימה כזאת, הוא צריך להיוולד בארץ ישראל. הנשמה שלו. אז זה, ומדגישים את זה בשם שלו, בן ימין. הרמב"ן, כאן, יש כאן איזה בלבול, המחלוקת גדולה הגיאוגרפית, באופן פשוט זה כמו רש"י, אבל הרמב"ן סובר שהרם נהריים דווקא הייתה בצד דרום-מזרח, וזה פלא, לא מקבל את שיטת רש"י שזה בן ימין, שבגלל שארץ ישראל נקרא דרום, והרמב"ן אומר דבר כזה, הרמב"ן אומר, רחל קרא לו בן עוני, מה זה בן עוני? בן צערי, ויעקב השתמש במילה שלה, אבל הפך אותה, הפך את העוני לימין, לחוזק, בן ימין, היד ימין היא היד החזקה, אז מבן עוני הוא הפך את זה בדיוק הפוך לבן חוזקי. הנכון בעיניי כי אמו קראתו בן עוני ורצתה לומר בן אבלי מלחם עונים ולא אכלתי בעוני ואביו עשה מן העוני כוחי מלשון ראשית עוני ולאין עונים ולכן קרא אותו בנימין בן הכוח בן החוזק כי הימין בו הגבורה וההצלחה כעניין שכתוב לב חכם לימינו ימינך תמצא שונאיך ימין השם רוממה רצה להיות קורא אותו בשם שקראתו אמו, הוא רצה להשתמש בתוכן של המבנה של אמא שלו קראה אותו, כי כן כל בניו בשם שקראו אותם, אם אותם יקראו. אצלנו בפרשת ויצא, האמאות הן אלה שקוראות את השמות. אבל יעקב תרגם אותו לטובה ולגבורה, זאת אומרת, עוני זה מן המילים המתחלפות, יש בעוני ביטוי של צער, יש לעוני מעוצמה הרבה, אז יש לזה גם לשון של כוח, זה ימין. אז יעקב השתמש במה שרבקה עשתה והפך את זה לכוח. אני שמעתי פעם רב אברום, שאמר, אחד הבר מצוות, היה ילד יתום, הוא אמר, יש העוני נהפך לכוח, לפעמים דווקא, עוד פעם, דווקא איסורים, דווקא השברים, הם נוצרים כוח, יוצאים חוזק, מתוך השבר, אז יש כאן משהו, הרמב"ן אומר שיש כאן, הוא תרגם את זה לטובה, את השם של אמא שלו, אפילו אברום יש כאן משהו, ככה, העומק של הדברים עוד יותר ככה, שהחוזק תמיד מגיע דרך איזה נקודה כזאת של שבר שמצמיח כוח. הנה ראינו את זה כבר פעם שנייה. יש את השבר של האבל, ומהניחום אבלים, ישראל יקרא שמך. הנה מי הבינוני? בנימין. מה? נכון, אז זה שייך ללשון הכוח. ראשית עוני זה ראשית חוזקי. בדיוק, אמרנו, עוני זה מהמילים המתחלפות. אז היא התכוונה לצער, והוא לקח את זה, הוא תרגם את העוני שלה לכוח, ולכן קרא לזה ימין, שיבין אבל להשתמש במה שהיא גם אמרה. זה בדיוק הרעיון של הרמב"ן. יש לנו פה רמב"ן, בכלל ככה הרמב"ן משנה את פירושו, הרמב"ן עלה לארץ ישראל, ויש רמב"ן בפרשת ויחי, שנראה ממנו שקבר רחל הוא באזור, איפה שהיום אנחנו קוראים לזה בנימין,
והרמב"ן אומר שאני באתי עכשיו, זכיתי לבוא לארץ הקדושה, עכשיו שזכיתי ובאתי אני לירושלים, שבח לאל הטוב והאמיתי, וראיתי בעיניי שאין מן קבורת רחל לבית לחם אפילו מיל. שמה זה כברת דרך? הרי מנחם פירש לשון כביר, כברת דרך שיש ריבוי מהלך. הוא אומר לא נכון, אין ריבוי מהלך. הוא דוחה עוד פירוש של הרד"ק, אז הוא אומר זה כנראה איזה מידה שאנחנו לא יודעים, כמו בת, זה מידה כזאת שהייתה ידועה בימיהם, שזה מקבורת רחל עד בית לחם, וזה מידה קטנה מאוד. אז הרמב"ן אומר, הנה שבאתי פה והוא משנה את כל הפירוש שלו בגלל הדבר הזה, ואז הוא גם מתקשה בעוד משהו, כתוב, קול ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, אבל הוא אומר, הרמה זה בכלל מהצד הצפוני של ירושלים. וקבר רחל זה מהצד הדרומי לכיוון חברון. אז מה זה כל ברמה נשמע? אם רחל היא בכלל לא נמצאת ברמה, היא נמצאת שמה. אז הוא אומר, אז עד שהוא הגיע לארץ ישראל, הוא אומר, לא, רחל היא נקברת ברמה, וזה באותו מקום. אבל, עכשיו הוא אומר, לא, כל ברמה נשמע, הכוונה, לא שרחל, הקול של רחל נשמע עד לרמה. רחל מבכה על בניה. יש על זה בעריכות היום ככה, באמת זה קבר רחל, או לא קבר רחל, יש לנו מקום משמואל שאולי קבר רחל דווקא בצפונית, צריך להיות שם באזור חיזמה, זה מה שמזוהה היום יותר המקום הטבעי לקבר רחל, גם שהיא באופן שהיא עומדת על הדרך, כתוב שהבנים גולים, והיא מנחמת אותם, ושבו בנים לגבולם, הרי הם גולים צפונה, לא גולים לכיוון חברון, אבל איך אמר מישהו פעם, קודם כל יש לנו מסורת על הגברים, וגם אם לא זה כל כך הרבה בחו שם, וכל כך הרבה התפללו שם שזה מקום קדוש, איך שלא יהיה. כן, אבל הרמב"ן מעיד, הרמב"ן אומר לנו, זה המקום, ליד בית לחם. כן, נשלים עכשיו רק להשלמת איזה עוד אימא שיש לנו בפרשת שבוע, שאין לנו בפרשת שבוע, זו שרה. כמו שאמרתי, על מיטת לאה אנחנו לא יודעים דבר, אבל על מיטת שרה אנחנו יודעים, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה, וגם כן אותו נקודה ממש, היא נפטרה בת 127, לפי רש"י, היא שמעה את העקדה ופרחה נשמתה. אז עוד פעם אתה יכול להגיד, מי יודע מה הייתה יכולה לחיות, יותר מ-127 יכלה לחיות. נכון, ופרחה נשמתה, זה, אנחנו קוראים את הפיוט הזה של לוקד ונעקד ונצבת הלב, ככה שככה שרה נפטרת ועוגמת נפש כזאת. מצד שני, תסתכל על זה אחרת, כמו שאמרנו, יש סיבות שהקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמות, איך הוא לוקח אותה מהארץ? יש תאונה, נפילה, היא נקשתה, היא מתקשה בלידתה, יש עקדה, זה הסיבות בארץ, ויש תמיד שרה יודע השם ימת מימים. הקדוש ברוך הוא, היא מילאה את תפקידה. ואצל שרה צריך להגיד שמה היה מילוי התפקיד שלה? היא הייתה צריכה להגיע עד שיצחק יגיע לפסגה הזאת של עקדת יצחק. היא הביאה את יצחק עד לעקדת יצחק. עד לנקודה הזאת של הגובה הזה. זה מילוי, יצחק הגיע, יעקב הגיע, חזר לבית אל. מילה... המעגל נזכר. יצחק, הנה, היא ליוותה אותו עד לעקדת יצחק. כשהוא הגיע לנקודה הזאת, היא מילאה את תפקידה והיא מוסרת את נשמתה לשמיים. היא מתה בגלל שהיא נקשתה בלידתה, היא מתה בגלל בשורת העקדה. זה הדרכים הטכניות איך הקדוש ברוך הוא לקח. היא מתה בגלל שהיא מילאה את תפקידה. וחז"ל ידרשו לנו 127, מפני מה זכתה אסתר, שתמלוך על 127 מדינות, כי בת ביתו של שרה שמלכה על שחיה 127, כל מיני מדרשים כאלה שהמהר"ל אומר, מסביר לנו למה בדיוק המספר 127 ומה העניין שלו, שזה שלמות, היא מתה בשלמות, היא מילאה את תפקידה, רק הצורה שבסוף הקדוש ברוך הוא לקח אותה היא בצורה כזאת. אז זה דברים שאנחנו רואים. יש משהו לסיום, משהו שככה, יש לי איזה משהו שלא
לא, אני לא יודע לפצח אותו לגבי יצחק. יצחק גם כתוב בפרשת שבוע שלנו את פטירתו. יצחק נפטר בגיל 180. רש"י אומר לנו חשבון, למרות שכתוב פה שיצחק מת, והיו ימי יצחק 100 שנה ו-80 שנה, שלא נחשוב שהוא מת עכשיו בפרשת שבוע שלנו. הוא מת עוד הרבה אחרי זה, הוא ידע במחירת יוסף. לפי החשבון, אפשר לעשות חשבון פשוט. מתי יצחק נפטר? מה ההפרש כשיצחק בן 180 נפטר? בן כמה יעקב? מה אתם אומרים? בן כמה יעקב היה שאבא שלו נפטר? 120. וכיוון שיצחק הוליד את יעקב ועשיו בגיל 60, פסוק מפורש, אז אנחנו יודעים שהם בני 120. אנחנו לא יודעים, מה אנחנו יודעים על יעקב בגיל 120? לא כתוב במפורש. אבל אנחנו יודעים על יעקב בגיל 130 במפורש. כתוב שפרעה שואל אותו כמה ימי שני חייך, אז הוא אומר 130. אז עכשיו דרך זה ננסה לראות מה קורה 10 שנים אחר כך, לפני זה. ופה יש לי איזה מין החמצה של איזה פספוס של שנה פה. של... בואו נחשבל מה אנחנו יודעים. אנחנו יודעים 9 שנים קודם. 9, יש לנו 7 שנות סובה ושנתיים רעב. אבל יוצר בעצם מה, אז אומרת, מה היה לפני 9 שנים? יוסף יוצא מבית האסורים. אבל הוא מת, לפי זה, שנה לפני שיוסף מת מבית האסורים. ההרגשה שלי הייתה שהנה, כל המהלך שאנחנו אומרים עכשיו, שהיותים, הוא צריך לראות שיוסף יוצא מבית האסורים, אבל לא היא. הוא מת שנה קודם. אז יכול להיות שכבר היה בשנה הזאת משהו, שסחרטני היה ראוי לו שנה אחת, והתווסו לו, כתוב שהתווסו לו שנתיים, בגלל שהוא פנה אל רעבים וביקש שיזכרו אותו. אבל זה ברור שיודע שהם תמתים, ואם אנחנו לא יודעים, אז אנחנו נמצא פעם, אם לא נמצא, אנחנו יודעים שזה האמת, שהיה משהו שבאותה רגע הוא מילא את תפקידו. ודיברנו על, ומעניין שבסדר עולם רבה כן כתוב שבאותו פרק, זה הלשון של סדר עולם רבה, שיצחק מת באותו פרק שיוסף יצא מבית האסורים. אבל כולם מהירים שזה שנה קודם, אבל זה נקרא אותו פרק, אז היה שם כבר משהו. טוב, אז הנה זה המסר גדול גדול מהפרשת שבוע שלנו, שיש בו בעיקר את הנקודה הזאת של למצות את הזמן, לדעת שיש לנו תפקיד, לחיות את תפקידים ולא את הרגש שיש מסביבים או את הצבע שיש תמיד מסביבים. אנחנו היינו רוצים לראות אולי את רבקה מחבקת את יעקב, רחל מגדלת את בנימין, אבל התורה מחנכת אותנו, נסתרות דרכי השם, שהם חיו את התפקיד, והקדוש ברוך הוא ידע שזה התפקיד, והם לא חיים רגע מחוץ לתפקיד, זה המסר אחד. ונקודה שנייה, זה שהקדוש ברוך הוא ככה בורא ברא את עולמו, שדווקא מתוך משהו שיש לפעמים מזר זרע שהוא נרכב, אבל אז הוא מצמיח, מתוך האדמה צומח משהו, אז זה שאתה תומן אותו באדמה, אז ככה גם יש איזה דרך הניחום אבלים, הקדוש ברוך הוא, דרך הניחום אבלים ליעקב קוראים, לא יעקב יקרא שמך, ישראל יקרא שמך, ודרך הבן עוני של בנימין, זה מוביל אותו אחר כך להיות בנימין.